טוביה טננבאום, מחברו של הספר הזה, אני ישן בחדרו של היטלר, הוא דמות מעניינת עוד לפני שנתחיל עם הספר. הוא נולד כאן למשפחה בני ברקית חרדית, אחר כך נס לניו יורק, יצא בשאלה, הפך לסופר ידוע, לבמאי ובחזאי בפרינג', ולפני כמה וכמה שנים ביקשה ממנו הוצאת ספרים גרמנית לסייר בגרמניה, כדי לכתוב על התרשמותו של יהודי אמריקאי מהארץ המשגשגת הזאת. מה שיצא זה הייתה תגלית מפתיעה על עומק האנטישמיות בגרמניה החדשה. ואז ההוצאה סרבה להוציא את הספר כמתכונתו, בסופו של דבר הוא יצא בהוצאה אחרת, חשובה מאוד, והפך לבסט סלר עצוב. שלום לך, טוביה. שלום, ערב טוב לכם, תודה שהזמנתם. דייקתי, נכון? כן, אתה בסדר. זה היה הסיפור. כן. אז תראה, הספר מפתיע בזה שאנחנו מניחים שגרמניה היא הארץ הפחות אנטישמיות בקונטיננט היום. גם אני חשבתי ככה, תראה, בסופו של דבר, הם ביקשו ממני לכתוב את הספר, כי אני גם כותב בשבילי צייט. אני יש לי בעצור בצייט אונליין, ואני גם כותב בשביל צייט הגרמני, כן. והם אמרו לי, תבוא לפה, כמו שאתה כותב על ערב הסעודית, אתה כותב על פולניה, אתה כותב כל מיני דברים כאלה, תבוא עלינו, תכתוב גם כן את זה. הייתי בגרמניה לפני כן, אני מכיר, יש לי חברים מידי צייט, עשינו שמעתי התורנים גם כן מדי פעם. תמיד חשבתי שגרמניה, הייתי הסנגור הראשי בניו יורק, שיהודי היום אומר לי, הגרמנים הם נאצים, אמרתי לו, אין לך מושג על מה אתה מדבר. הגרמנים הם נחמדים, הם חמודים, הם מתורבתים, זכויות אדם, וכל הדברים האלה ממש אין כמוהם. זה החשיבה שלי. בהתחלה, כשקיבלתי את הקומישן הזה לכתוב את הספר, שזו הייתה הצעה של הוצאת הספרים רובולט, אני חשבתי שאם אני כתוב על יהודים, זה יהיה אולי 3 דפים. כמה אפשר לכתוב במדינה שיש בה כמעט 85 מיליון, היהודים באופן רשמי 106 אלף, כמה אתה יכול לכתוב על יהודים? ואז משהו אחר קרה. הספר הזה הוא בעצם לא על אנטישמיות. הספר הזה הוא על הגרמנים, זה אמרה של העולם הגרמני. מערב, מזרח, צפון, דרום, מרכז, מאלמוט שמיט עד לקטנים ביותר. זה ספר מצחיק. ובסופו של דבר אתה שואל אנשים... אורך השיחה שלך הוא... כן, אני מדבר שלום, מה נשמע, איך אתה מרגיש? שמין אנרכיסט כזה, כן. כן, משהו כזה, מה נשמע, לא אומר להם שאני יהודי כמובן, מי שלא ידע שאני יהודי, לא ידע שאני יהודי, אלא אם כן הם ידעו. לא אומר להם מי אני אומר להם... אתה קורא לעצמך טוביאס. אני מקורא לעצמי טוביאס, כי טוביאס זה הגרמנית של... ותראה, וכשאתה כותב לאנשים... מה קרה? אולי הרדאר שלך רגיש מדי. הלוואי. אולי אתה שומע אנטישמיות במקום שיש איזה קצת צילת זרים, אתה יודע, רגילה. אני מבין אותך מצוין. בהתחלה, כשאמרו לי דברים אנטישמיים, למשל בלינקה, ברוטף פלורה, בכל המקומות האלה, אמרו לי דברים אנטישמיים, בכלל לא שמתי לב. אמרתי, זה אידיוטי. בכל מדינה בעולם, יש 10% או 20% בוא נאמר, שהם גזענים. יש כזה דבר, גרמניה לא חייבת להיות שונה. לא צריכה להיות שונה. זה נורמלי. אז בהתחלה כששמעתי, אמרתי, אוקיי, את האידיוטים האלה, אני בכלל לא רוצה לדבר איתם. אבל מה קרה בסוף? עוד פעם שמעתי את זה, ועוד פעם שמעתי את זה, ועוד פעם שמעתי את זה. מה שמעת? באיזה אופן? הרי זה לא פוליטיקלי קורקט, גם בגרמניה. לומר צריך לשלוח את היהודים למשרפות. ברור שזה לא פוליטיקלי קורקט. בהתחלה אומרים לך דברים יפים, אבל מה קרה? כשלוקח עוד בירה, ועוד בירה, ועוד בירה. ואתה שואל שאלות ממש טיפשיות כאלה לחורה. תגיד לי, איך אתה מסתדר ב... במשבר הכלכלי, מה אתה חושב שיהיה? אני לא יודע. מה אתה חושב? אני דוחף אותם, דוחף אותם, דוחף אותם, שאלו לי תשובה. ובסופו של דבר אומרים לי, זה תלוי בהם. בהם? מי זה? הם. מי זה הם? אלה שיש להם כסף. תגיד לי גם כן, אני רוצה להכיר את אנשים שיש להם כסף. מה אתה לא יודע? מאיפה שאני יודע? היהודים. וזה מתחיל את דברים כאלה. יש דבר מעניין שאתה משוחח גם עם אחד שאומר לך, שבאמת מה שנעשה במלחמה, במלחמת העולם, היה באמת לא בסדר מצד הגרמנים. שלחו למשרפות יהודים חפים מפשע, יהודים טובים וכל זה. אז זה באמת היה טעות. אבל היום, את היהודים של היום? כולם לא אושוויץ. זה מדהים, זה מפחיד. זה כאילו, הם כל כך אוהבים, כל כך אוהבים שלום, you know, peace and love עושים כל היום. יש 100,000 או 150,000 יהודים היום בגרמניה, אני יודע. יש 10,000 ישראלים שרואים בברלין את העיר החופשית, הנפלאה, העיר... תראה, יש אנשים, דבר של זה, שני דברים, מחולק לשני דברים. יש כאלה יהודים שלא רוצים לראות מה קורה. אתה הולך בלודג', המדינה השנייה, העיר השנייה בגודלה בפולניה. ובכל רחוב
ללא יוצא מן הכלל, יש לך שם סיסמאות אנטישמיות. כן. כן, כתוב. את זה ראיתי. שלח היהודים בפולנית. אתה שואל את היהודים הפולנים, יש פה אנטישמיות? מה פתאום? זה דבר אחד. אף פעם לא מודים בכלום. דבר שני, זה ש... תראה את היהודים האלה, בא? שמי רמי, הולך במועדון קלאב בטכנו. שמי רמי, ואנחנו נשלח לכם היום. אני מישראל, אבל אני נגד הכיבוש. דבר ראשון צריך להגיד, מה זה קשור הכיבוש לפה? מה זה קשור? אנחנו נהיה חייבים לסיים. תודה רבה. זה מעורר מחלוקת, אני יודע. מעורר מחלוקת ומעורר מחשבה. מיד אחרינו. תודה לכולכם. מיד אחרינו מהדורה מוקדמת. אני הצגתי אותו כבר. ככה הצגתי. מיד אחרינו מהדורה מוקדמת של חדשות 10 עם תמרי שלום. בבקשה.